Итак, друзья, как мы вам обещали, у нас сегодня в клубной зоне очень много гостей. Не один, как вы уже поняли. Тут кучка их вообще. Кучка такая, да, такая кучка, но такая великая кучка, мне кажется. Dream Electric, Саша, привет. Добрый вечер. И Шай Сюзанна, Шай, шалом. Шалом, шалом, макове. Беседа. Позитон. Макуре, лёкуре, клюм. Окей. Значит, хотелось бы, ну, с Dream Electric наши слушатели и очень многие клаберы знакомы, да. Хотелось бы познакомиться с человеком, которого зовут Шай Сюзанна. Он является не только певцом, как мы сегодня услышим в их новом сингле, но еще и хореографом, вообще, в общем, шоуменом по полной программе. Но, тем не менее, очень многие слушатели Первого радио, очень многие слушатели Клубной зоны, очень многие клаберы не в курсе, кто такой Шай Сюзанна. Если можно, немного о себе. Майк, пожалуйста, транслейт. Окей. Тен, либо ты был, тен. Так, תקשיב, כמו שיבגני יריד לפני כן סיפר לנו, שאתה לא רק זמר, כמו שזה נראה במתחילה, אתה גם עושה חוריאוגרפיה, משהו כזה, אתה גם עושה שואים ושטויות, אז בוא תספר קצת על עצמך, ואני אתרגם את זה. אוקיי, סבבה. באופן עקרוני, כן, המקצוע הרשמי שלי התחיל כפרפורמר, אני חוריאוגרף, יש לי צוות של רקדנים, חזרתי אחרי 7 שנים שהות בניו יורק, שבה הייתי אחראי על מופעים מאוד גדולים שהיו בכל הרשת מלונות של טראמפ הוטל, הופעתי מלא אומנים כחוריאוגרף, ואז מישהו משך אותי ככה לעולם הזמר. אוקיי. נשת שי בול באמריקי? 7 שנים אמרת? כן, אכן כך. עוד בול 7 לט חוריאוגרפים, כתור זה נימלס חוריאוגרפי עם סיים, כמה מלונות זה? יש לו רשת של דונלד טראמפ, אז כאילו מסתרע על כל המדינה, זה בווגאס, באטלנטיק סיטי. סט דונלד טראמפ. דונלד טראמפ. אנחנו מכירים רק את הוודקה, אחי, סליחה, אבל יש. סט גסינס. דונלד טראמפ. אחי, אנחנו ברדיו רוסי, אל תזכיר את הדעת הוודקה של טראמפ, זה לא עובד. לא, לא עובד. לא טובה, אחי. ברדיו רוסי הרבה וודקה. כל וודקה זה טוב. נכון. ג'ניה, מועצי שאתה פגברית אישה שכשזה רואה זה... מי נפגע את זה במשך? פגברית. אוקיי, значит... בלום סוג שאון занимался хореографией для шоу-групп, которые работают при гостиницах Дональда Трампа. А так-то, скажем, царит беду. И потом, по истечении этих 7 лет, кто-то его вытащил в сторону пения. Окей, מי עשה את זה שי? מי משך אותך לכיוון השירה? ולמה? יש שם בית שנקרא House of Avians, שזה House of Performers שהיו בגב הקליפים של מדונה. זה התחיל בקליפ הראשון שלה של ווג. כל הרקדנים האלה הווגיסטים. יש House שנקרא House of Avians. מי שלקח אותי זה הראש של הבית, שנקרא Mama Avians. והוא גילה שאני גם זמר במקצועי. Mama Avians זה הוא? זה הוא, כן. קוראים לו Mama כי הוא האימא של הבית כאילו. אוקיי. ואז סחבו אותי, התחלנו לעשות, יותר עסקתי בקטע של קלאב. כאילו המוזיקה הייתה יותר האוס ודנס, ככה יותר מיינסטרים, אבל אני בנפש הייתי יותר רוקיסט כזה, למרות שאני... שרת? כן, אכן ככה. אתה כאילו שרת שם. כן. אתה יכול לקחת את המיקרופון לידיים, אין לך נוח להסתכל עליי, אני רואה אותך, כמו שאני אתפס לך, סבבה. לא, אני דווקא עובד על הצד השני עכשיו. אוקיי. אל תדבר ככה, זה לא מקום. אין בעיה, סליחה. עליי. ב Тот, кто его забрал, это был один из людей, который называется Mama House of Avians. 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 Это дом, да. В принципе, который занимался, я так понял, Иванти Нахон, Шау Киру Сипек, это бэкстейдж של Аумани Магдолин. Нахон. Хаус, короче, вот этот дом, он поставлял главным певцам, перформерам, я не знаю, как их назвать. То, что касается за кулисами, на сцене, но за ними, этим занимался, и вот этот человек... Взял нашего Шая и предложил ему петь всякие хаусовые клубные проекты, но Шай говорит, что он более был роковым в своей душе, поэтому мы сейчас дальше услышим Шай, כי אתה תמשיך מהמצב של הרוק. למה הרוק? רוק זה משהו שאני יותר מתחבר אליו באופן אישי. אני חושב שבמוזיקת רוק אפשר להביע את הרגשות בצורה יותר נכונה, בלי להישאר בתוך מסגרת. רוק זה משהו שאתה עולה לבמה, נותן בראש בלי לחשוב כמה אתה יפה. אתה פשוט זורם החוצה ומוציא החוצה את כל האמוציות. בלי לשלוט באיך שעושים בשאר הסגנונות. אוקיי. ואז כשחזרתי ארצה נחשפתי בעצם לצוות המדליק הזה של Dream Electric, שפנו אליי עקב איזה דיסק שיצא. זה חשמלאים חלום דרך אגב. כן, הם חלומים. מחשמלים וחולמים עליהם בלילה. אז זהו, הם פנו אליי וביקשו ממני לעשות איתם טרק, ויצאנו בטרק ראשון.
של איילון, איילון צפון, איילון דרום, שזה טרק... שאותו גם נשמע היום כן, בתוכנית. כן, אנחנו נשמע אותו, זה טרק רוק ישראלי כזה. רוק ישראלי? כן, כן, כן. Right. וקצת right. קשה לחשוב על זה, כי אין לנו כסצנה חזקה בארץ. Окей, топ. Шай рассказал такую интересную на самом деле вещь, которую я согласен с ней, что вообще музыка рок, она более, как бы... Мазарь? Душевная. Она не то что душевная, она там, где ты действительно можешь по-настоящему выплеснуть свои чувства на сцене, без того, что ты думал, какой ты красивый, и какой ты классный, и прикольный. Ты действительно их просто выплескиваешь. Это на самом деле так. Я говорю с кем-то хорошо. На самом деле, после того, как он вернулся, он познакомился с нашими ребятами, с Dream Electric'ами. С электриками, короче. Электрика. С электриками познакомился. Зарядило, да? Зарядило. Вот там шокотерапия. И все, короче, они встретились. И на самом деле записали первый совместный сингл, который он рок, израильский рок. Я думаю, что самое время его послушать, Женек, нет? Но можно и более подробно все-таки об этом сингле. Окей, а зря бокшарт это на сингле. Я думал, что может потом на сингле, может его послушать сначала, а потом расскажем, что, почему так получилось. Или как вы считаете? Мы хотели начать именно с другого сингла, что мы сделали как кавер. О, ты говоришь да. по-русски, так продолжай говорить да, по-русски. Да, так что я говорю по-русски, так что ты можешь пока отдохнуть, Миша. Я отдыхаю. Да. Я не в курсе, это Саша Dream Electric. Да. Еще раз привет. Ты зачем сказал мое имя в эфире? Никто не знает, что меня зовут Саша. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не, мы думали, ты Коля просто. Просто все думали, ты Коля, а ты, оказывается, Саша. Ну вот все. Но не хапес о том, и Саша Зеринглен. Вот и ты уклюм. Кому ты Саша Зеринглен? Так мы начали этот проект с первого сингла, который он на самом деле кавер. Кавер очень, очень известная израильская песня, которая называется «Иньян Шизман». Сейчас это очень популярно, потому что как раз во время, как идет «Кохав Нулад», все израильские знаменитые старые песни опять появляются в эфире. И вот мы нашли это правильное время. אתה רוצה להוסיף כמה מילים לגבי כוכב נולד, לגבי השיר של עניין כן, כן, אני קצת קישרתי כי אמרת את זה ככה, כוכב נולד אי אפשר להגיד ברוסית או שיש מילה כזאת ברוסית, יש אבל באופן עקרוני כוכב נולד זה כוכב נולד גם ברוסית דברים שהם אומרים פתאום במילים בעברית בכל מקרה, הסינגל הזה הוא בעצם קלאסיקה מאוד מאוד מבוקשת ופופולרית של גידי גוף שנמצאת כרגע ברשימת הקלאסיקות של התוכנית כוכב נולד בחרנו לקחת אותה כי אנחנו חושבים שהיא מאוד קליטה לאנשים תמיד יש קשר איתה השיר הזה עצמו עושה לכולנו משהו בלב חוץ מזה שהייתה תוכנית צעירים בזמנו שנקראת עניין של זמן שהשיר היה לקוח משם זה להיט, זה מגניב, כוכב נולד חזק עכשיו זאת הסיבה שבחרנו סאש, переведи, пожалуйста, потому что ты знаешь тот же сам, ту же самую историю только от себя и на русском я думаю, у тебя она будет бесплатнее но... нет проблем Ну, в принципе, он капельку бы расширил то, что я сказал, что сегодня очень популярна передача «Кохав Нулад», что мы взяли именно израильскую пластику, Гидигова, которая раньше была также темой одного известного сериала, который так называется «Иньян Шизман». Мы ее сделали в своем варианте, акустическая версия, тихая, спокойная, красивая, и сейчас вы ее послушаете. Итак, друзья, внимание, клубная зона сегодня предстоит перед вами Unplugged. Нет, в хаос. Клубная зона Unplugged. Это будет Dream Unplugged Electric. Просто Electric Unplugged. Electric Unplugged. Поет Шай Сюзанна, играет Dream Electric. Слушайте, встречайте, аплодируйте. Маты дороже. לא יודע, אני חושב. תקום ביד.